אלי, כן, כן. אתה יכול לעשות שכל מי שנכנס לקישור נכנס בלי לאשר? לא. מטעמי אבטחה אוקיי. לא אי אפשר. אין בעיה, אני אוקיי. מאשר אותם, הכל בסדר. תסתכל במפה ותראה כמה דק, כמה צר. זה הקו הקושר את צפון לדרום, הקנה הצבא. ואם הוא לא נותק ונשבר ונופץ לרסיסים, יש אולי שיאמרו כאן קרו נפלאות וניסים. ואולי זה נכון, כי עמנו תמיד מניסים התפרנס. אך הקרב על תש"ח לא היה כך נגמר אלמלא קצת עזרנו לנס. עובדות הן עמדה ומשלט ומסלול, ועובדות הן כפרים וערים ושדות והגבול, ועובדות הן מגדיאל וכפר סבא ותל השומר וקלקיליה, סקיה, חיריה ועוד מי זוכר. ועובדות הן חמץ, מטאטא מדינה ונמל ושוטר, וחיסול ובינון ונחשון וטיהור ויובל ואפילו יותר. זה נכון, יש אומרים היא הייתה חטיבה אפורה, אך דורות לוחמים ילמדו והלכו לאורה, כי אחרי שישקע האבק וניצוץ זיקוקין יעבור, נשארות העובדות הפשוטות וצבענו אפור. ועובדה שנזכור לעולם אותו יום חמסין, התגררנו פצועינו אחד לאחד ליד בית סוסים, ספגנו לרעים, ידענו הוכנו אחור, אך עובדות המחר ידברו, שם נשבע המצור, ולמדנו היטב איך הקרב מצטייר לו בשחר אפור, כשהטנק התקלקל חטיבה מחותרת ועוד ועוד מעט עוד. זה נכון, יש אומרים היא הייתה חטיבה אפורה, אך דורות
זאת לוחמים ילמדו וילכו לאורה, כי אחרי שישקע האבק וניצול זיקוקין יעבור, נשארות העובדות הפשוטות וצבען הוא אפור. ובתום הקרבות התחזרנו מן התחום, מפלוג'ה אין גדי מכולר וקקום, איבדנו על הגבול קו ירוק, כך קוראים לו כולם, וידענו כי אנו סימנו אותו ודם. הסתכלנו סביב בזהירות כדי לראות מי חזר ומי לא, וידענו היטב זאת עובדה, כל אחד מאיתנו עשה את שלו. ערב טוב לכולם, אנחנו ממש 2 דקות מתחילים, מחכים לאחרונים שנכנסים. לא רק המחלקה שלי, כל הפלוגה הדתית, העברנו את המסר הזה שאנחנו טרם היציאה לקרב, אנחנו נתאסף ונזמין את כל הגדוד, שנדליק נרות לחנוכה כמו המכבים והחשמונאים בזמנו. כולם שרו מעוז, צור ישועתי. הייתה חוויה רצינית מאוד, וגם הייתה הרגשה, אנחנו נגמור את זה, נרבוש ויהיה לנו שקט אחר כך. אנחנו, המכבים, הולכים בחנוכה, כך התחלנו ללכת. תגידו לי ששומעים אותי, תשמו לי עכשיו, ששומעים טוב. שומעים, מצוין. אז ערב טוב לכולם, אנחנו באמת מתכנסים השנה בזום, מה שמצד אחד ככה באמת מאפשר אולי לאנשים שחלקם לא יכולים להגיע לטקסים בבוקר, אבל אנחנו עושים את זה ככה באמת בנסיבות לא פשוטות, בימים לא פשוטים.
אז אני רוצה ככה קודם כל להתחיל ברשות משפחות הנופלים והלוחמים שנמצאות כאן איתנו הערב, ברשות מח"ט אלכסנדרוני, מנכ"לית העירייה, רבקה בוזגלו, דוברות העירייה, נציגי העיר השונים, העירייה ועיריית קריית גת, מנהלת תיכון גרוס, מורה ותלמידי תיכון גרוס היקרים שהכינו לנו ככה טקס מאוד מאוד משמעותי ומיוחד. מכובדים כולם, מקווה שלא פספסתי אף אחד. באמת אנחנו מתכנסים בימים לא פשוטים, ובאמת במצב שככה אנחנו כמה 74 שנים, הקרב היה בעצם בסוף מלחמת העצמאות, אז 74 שנה אחרי, אני חושבת שאף אחד מאיתנו לא דמיין ששוב נצטרך ממש, חיילינו יצטרכו ללחום על הנגב, על אזור הדרום, ובאמת אני חייבת לשתף אתכם שלפני שנתחיל, שהשבוע ביקשו ממני באולפנה בתיכון בנתיבות, להגיע עם הסרט ולספר להם על הפלוגה. ובדרך לשם אני ככה הייתי עם תחושות מאוד מאוד לא פשוטות, עם כל המצב, ואני יודעת שבנתיבות ככה הבנות עברו דברים מאוד מאוד לא פשוטים, ואני אומרת לעצמי וואו, היה לי ככה אפילו קצת כבד להגיע, ועם כל החיילים שנופלים מדי יום, וכל ההודעות הקשות שאנחנו מקבלים, אמרתי פתאום להגיע אליהם עם עוד סיפור של עוד כל כך הרבה נופלים, ומציאות כזו לא פשוטה, ובאמת, אבל הרגשתי באמת שליחות גדולה לחבר אותם לסיפור הזה, ואני חייבת להגיד לכם שבאמת התמלאתי בעוצמה מאוד גדולה. התמלאתי בעוצמה גדולה, אני חושבת שגם מהתגובות של הבנות בסוף השיחה, כי הסיפור המיוחד של הקרב הזה, של הפלוגה, של חיילי חטיבת אלכסנדרוני שנפלו, של חיילי הפלוגה הדתית, של גדוד 35 של האצ"ל, זה באמת סיפור גבורה שמעורר באמת, מעורר השראה, גבורת אותם הלוחמים. אני חושבת שגם הבנות וגם אני יצאנו באמת, אפשר להגיד עם עוצמות מאוד גדולות, עם כאב שאי אפשר לתאר כמובן על האסון הנורא, על מה שהתחולל בקרב הזה, על כמות הנופלים, אבל באמת עם עוצמה מאוד גדולה של אותם הלוחמים, שאנחנו ככה באמת לא סתם נפלו בנר שני של חנוכה, מתחבר לגבורת החשמונאים והמכבים בזמנו, מתחבר ללוחמי תש"ח שהקימו ובזכותם אנחנו כאן, ומתחבר לימים אלה שבאמת גם החיילים שלנו ממש ברגעים אלה נלחמים, ובין החיילים גם חיילי חטיבת אלכסנדרוני, שאנחנו מודים למח"ט אלכסנדרוני שהצטרף גם הוא לזום, ועוד מעט ככה יגיד לנו כמה מילים. אני משתפת אתכם ברשותכם, לפני שאנחנו נתחיל, ככה, גם אני אשמח שתסמנו לי שאתם רואים, או שאם לא תכתבו לי בצ'אט. בכל מקרה, אני משתפת בתמונה הזאת, כי בתמונה הזו יש כמה אנשים יקרים שהרגשתי שאנחנו לא יכולים להתחיל את הטקס בלי להזכיר אותם. הראשון, יש פה קולאז' של שמעון קוטנר, שכל מי שהגיע ככה במשך השנים ומשפחות הלוחמים והנופלים ודאי ככה מכירים את האדם המיוחד הזה. שמעון קוטנר מלוחמי הפלוגה שלחם ככה בקרבות שונים, באמת במשך השנים סייע בצורה שאי אפשר בכלל לתאר, במסירות נפש גדולה לכל מפעל ההנצחה, עם כל הטקסים ולעמותת אלכסנדרוני, לתיכון גרוס. במשך השנים הוא היה ככה מגיע באמת מדי שנה ושנה, גם בשנה האחרונה תמיד היינו ככה מכבדים אותו להדליק את הנרות של חנוכה, ובאמת הוא נפטר לפני כמה חודשים. גם בסרט שיצרתי ועד ממש כמה שבועות לפני שהוא נפטר, כל הזמן הייתי ככה מדברת איתו ומקבלת מידע ומפנה אליו משפחות של נופלים שבאמת הוא היה מהבודדים והאחרונים שזכרו. אז באמת לזכר האדם המיוחד הזה שאני ממש הרגשתי אותו גם בימים אלה איתי כשאני מכינה את הטקס. עוד שניים יקרים שרואים בתמונה, אחד זה אניו שכבר ככה גם שנה שעברה לו היה איתנו, באמת שבמשך השנים דאג מאוד להנצחה, תמיד היה מתקשר, דואג לראות שיש לי את הדגל של אלכסנדרוני כדי להניף, וככה
הייתי מבקרת אותו הרבה, מביא לי את כל החומרים באמת, והרבה בזכות שמעון ואניו, המפעל הזה של הטקס השנתי ביחד עם עיריית קריית גת. והאדם השלישי שרואים ביחד עם אניו זה גדי מנהיים, בנו של מפקד המחלקה משה מנהיים שנפל בקרב, שגם גדי נפטר ממש מלפני קצת יותר מחודש, והאדם המיוחד הזה באמת גם לאורך כל השנים האחרונות, גם מאז שהסרט יצא ולאורך כל הזמן באמת היה שותף בהנצחה, ודאג הרבה מאוד לכל דבר שעשינו לעודד ולקדם ולעזור בכל דרך לזכרם של 3 האנשים היקרים האלה, וכמובן לזכר הנופלים היקרים. אני רוצה לציין לפני שאני מעלה באמת את סרטון של ראש העיר, אני רוצה לציין עוד לוחם, ממש היום שלחתי את ההודעה תזכורת על הטקס, ואחת הבנות של צבי ברנובסקי, שהוא היה אחד הלוחמים בפלוגה, הוא ממש נפטר היום בערב חנוכה. אני עוד לא שיתפתי ככה אפילו במודעת האבל, אבל באמת לצערי ככה לא הצלחתי אפילו למצוא תמונה שלו, אבל ממש לוחם של הפלוגה שהיום ערב הטקס נפטר, אז באמת גם לזכרו של צבי. אני עכשיו ככה אשתף את הסרטון של ראש העיר, ואז אנחנו נבקש ממח"ט אלכסנדרוני לשאת דברים, ולאחר מכן אנחנו נציג את הטקס המאוד מיוחד והמאוד מושקע שתיכון אורד גרוס בקריית גת הכינו לערב. משפחות הנופלים, תושבי העיר קריית גת, קהל נכבד, היום לפני 75 שנים יצאו לוחמי חטיבת אלכסנדרוני, חיילי הפלוגה הדתית עם חיילים נוספים מהאצ"ל, לכבוש את כיס פלוג'ה, הקרב על עיראק אל-מנשייה. לפני שיצאו לקרב הדליקו נר שני של חנוכה, התזכורת השנתית של עם ישראל במשך אלפי שנים לקרב ההוא, קרב החשמונאים, המכבים נגד היוונים, קרב של האור מול החושך, הקרב של הרוח מול הגשמי, הקרב הנצחי של העם היהודי לדורותיו. והם יצאו, חיילי הפלוגה הדתית, לוחמי חטיבת אלכסנדרוני, יצאו לכבוש את עיראק אל-מנשייה, את כיס פלוג'ה. המלחמה הייתה עקובה מדם, אבל בזכותם, בזכות הנופלים, על המשלט קמה העיר. על כיס פלוג'ה הוקמה העיר קריית גת, העיר שהופכת אט אט למרכז החדש של ישראל. לא לחינם נפלו הגיבורים. והשנה אנחנו מקיימים את הטקס, טקס הזיכרון בזום, כי אנחנו, עם ישראל, שוב במלחמה, במלחמה על הבית. שוב הדור הזה חווה מה שחווה העם היהודי מדור לדור, שבכל דור ודור קמים עלינו לכלותנו. והרוח היהודית הנצחית היא לא תוותר. היא עם האור והרוחניות תנצח. בדיוק כמו שהלוחמים שנפלו בקרב בסופו של דבר ניצחו. עיניכם הרואות, קריית גת, עיר ואם בישראל, מתפתחת מכל הכיוונים, ימה וקדמה, צפונה ונגבה. ואנחנו עד עד מגיעים לכך שגם מסלול הקרב
לא רק התל ההנצחה, גם מסלול הקרב יהיה חלק מהעיר קריית גת. חלק תיירותי, בעזרת השם ובישועתו. אני מבטיח לכם, בעזרת השם, משפחות הנופלים, שאנחנו נעשה כל מאמץ כדי שקריית גת תהיה הנצחה מכובדת, זיכרון עד לגבורתם של משפחותיכם, של החיילים הגיבורים שנפלו במלחמת השחרור. נר שני של חנוכה. בעת הזאת, בשעה שטובי בנינו ובנותינו נלחמים בכל הגזרות במלחמה על הבית, אנחנו רוצים לשלוח מכאן את תנחומינו הכנים לכל משפחות הנופלים. אנחנו רוצים להתפלל לשובם של החטופים בריאים ושלמים הביתה, לרפואתם של כל הפצועים, שהקדוש ברוך הוא יחזירם לאיתנם הראשון, ולאחל לחיילי צה"ל שהקדוש ברוך הוא ישמור צאתכם ובואכם מעתה ועד עולם. יהי זכר הנופלים חקוק בדפי ההיסטוריה של העיר קריית גת לעד ולנצח נצחים. תודה לראש העיר ולעירייה שככה באמת פועלת במשך השנים בצורה מאוד מאוד משמעותית להנצחה שלהם. בסוף גם אולי אני אציג תוכנית של מסלול מורשת שאנחנו מקימים עכשיו לזכר הנופלים. אני רוצה אבל ברשותכם לבקש ממח"ט אלכסנדרוני, שבאמת ממש בזמן שהחיילים שלו לוחמים באמת הגיע להשתתף איתנו כאן בטקס. אז גיל, אתה איתנו? גיל, תפתח בבקשה מיקרופון. אביטל, שומעים אותי? שומעים, כן? שומעים מעולה, תודה רבה. טוב, ערב טוב לכולם. לי קוראים גיל ורנר, מח"ט אלכסנדרוני, וכבוד גדול בשבילי לפקד על החטיבה, לפגוש אתכם כאן, אמנם בזום, אבל יותר טוב מכלום בשלב הזה. הסיפור של חיילי הפלוגה הדתית וחיילי גדוד 35 הוא אבן דרך משמעותית בחטיבת אלכסנדרוני ובצבא בכלל, ומהווה סיפור של השראה, ונקרא לזה חלק משמעותי מאוד באופי של החטיבה היום. מאז 7/10 החטיבה בעצם מגויסת ומגנה בגבול הצפון. ברגעים אלה אני פה בג'יפ, בחפ"ק, יחד עם לוחמים היום של החטיבה, נמצאים כאן איתי. גיבורים היו אז, ויש גם גיבורים היום. אני חושב שבחג חנוכה הזה קל להבדיל בין חושך לאור, והמשימה שלנו היא לדחוק את החושך כמה שיותר רחוק, ולהכניס כמה שיותר אור. אנחנו עוסקים בזה, במשימת ההגנה, ובהרחבת האור, מדי יום, ועד כה בהצלחה. אני חושב שהסמל של החטיבה, שמורכב ממגן דוד, מחרב ומעלים של זית, אין משהו ברור יותר כדי להסביר מהי חטיבת אלכסנדרוני. חטיבה שהסמל שלה מורכב משלושת הסמלים החשובים ביותר במדינת ישראל, מעיד על אופי החטיבה. אז הסיפור שלכם הוא נר לרגלינו, והחטיבה ממשיכה את המורשת מתש"ח ועד עכשיו. תודה לכולם, ואני אשאר איתכם כאן עוד כמה רגעים, עד שאני אצטרך לצערי לעזוב את השיחה. תודה גדולה, ממש, זה באמת על הדברים המרגשים. אנחנו שולחים נראה לי כולנו לכם, באמת שתחזרו לשלום עם שאר החיילים, הרבה כוחות לעשות את מה שצריך.
תודה, תודה. אנחנו נשתף עכשיו באמת את הטקס המיוחד שהכינו וצילמו תיכון אורט גרוס בקריית גת, שבאמת במשך השנים במסירות גדולה כל מי שמגיע לטקסים רואה את ההשקעה המרובה של כל הצוות, של המנהלת ככה ורד שנמצאת איתנו, וככה באמת אני אשתף את זה עכשיו איתכם. בתאריך כ"ו בכסלו, תש"ט, נר שני של חנוכה, יצאה חטיבת אלכסנדרוני למבצע חיסול. המבצע לכיבוש הכפר, עיר הקלמנשיה, שעל חורבותיו נבנתה העיר קריית גת. הקרב על הכפר היה עיקש, ובמהלכו נהרגו 89 מלוחמי הפלוגה הדתית, חטיבת אלכסנדרוני וגדוד 35 של האצ"ל. כ"ה בכסלו, תשפ"ד, 75 שנה לאחר הקרב הארור, להתייחד עם זכרם של גיבורינו, אשר מסרו נפשם למען הקמת המולדת, ובמותם ציוו לנו את החיים בה. קהל יקר, ברשות מראש העיר אבירם דהרי, ברשות משפחות השכולות, חברי העמותה, תלמידיי, מכובדיי כולם. הנה אנו מתכנסים כאן שוב, על פי מסורת ההנצחה הקבועה של תיכון אורט גרוס, עוצרים מלכת את שגרת חיינו, חגיגות חג החנוכה ומתכנסים כאן, לזכור, להנציח ולתת כבוד לאלה שבזכותם אנו עוד כאן. לפני 75 שנים, בקרב ארור וקשה מנשוא, איבדנו 89 לוחמים יקרי מפז, אך בזכותם, בזכות אומץ ליבם ותושייתם, אנחנו עומדים כאן, בעיר קריית גת. את בנינו ובנותינו הצעירים אנו מחנכים לאור דמותם של אותם הגיבורים. אצלנו באורט גרוס חרטנו על דגלנו במשך חודש שלם, חודש שכל מטרתו הוא העיסוק בגבורה, בקרב של מעטים נגד רבים, באמונה בלתי פוסקת בקדוש ברוך הוא, שגם כשהכל חשוך, השם אחד ושמו אחד, לדבר על הלוחמים, לשמוע את הסיפורים, ללכת בעקבות דרכם ולהאמין שעם הנצח לא מפחד מדרך ארוכה. אני מאחלת לנו כעם שלא נזכה עוד לאבד אף נכד, ילד, בן או אב, למען הארץ היקרה לנו כל כך, ונזכה במהרה בימינו בביאת משיח צדקנו ובניין בית המקדש. אסיים בדבריה האופטימיים של אורית מרק, אשר איבדה את אביה, שני אחיה ובן דודה באירועי טרור שונים ובקרבות הקשים של מלחמת חרבות ברזל. אין נכון ולא נכון בכאב, כל אחד חווה דברים אחרת, אבל ברגע שאנחנו שמים יד על הלב ובודקים מה טוב לו, אנחנו משוחררים לפעול על פיו. צריך לדעת להיות בכאב, כי רק ככה אפשר לקום. זוכרת שאנשים אמרו לי אחרי הפיגוע, לא יכול להיות שהיא ככה מחייכת, היא תקרוס, זה לא טוב, זה לא בריא. לאט לאט הבינו שזו אני. כל אדם מתמודד אחרת, ואי אפשר לצפות מכולם להתנהג באותה דרך. בני אדם אנחנו, שונים אחד מהשני. לכו עם הלב שלכם, אל תעשו לפי מה שמחייבים אתכם, שמרו על הנפש, תהיו בכאב, אבל אל תשכחו לקום, צריך את האור שלך בעולם. אנחנו נמצאים בימי החנוכה בעיצומם של ימים גדולים, ימים שעוברים על עם ישראל, ימי המלחמה, מלחמת חרבות ברזל. אנחנו מגלים יותר ויותר, ככל שהימים עוברים, איך לוחמים בעם ישראל מתגלה גבורה עצומה של גבורת החשמונאים, גבורת המכבים. חברי חטיבת אלכסנדרוני, שאנחנו עכשיו מתייחדים עם זכרם,
הנחילו לדורות הבאים את ההבנה על מה אנחנו נלחמים, מול מה אנחנו נלחמים. היוונים ניסו להחשיך את עינינו, ניסו להחשיך עיניהם של ישראל כדי שעם ישראל לא יוכל לראות את מה שהוא באמת רוצה לבשר לעולם. את ההבנה שאנחנו אור לגויים, אנחנו רוצים לבשר אור והרבה טוב בעולם. והיוונים ניסו להחשיך את זה. אבל בשום פנים ואופן, מי להשם אליי, צעק מתתיהו, והגבורה הזאת, מלחמת הרוח, עברה בכל הדורות. בלוחמי חטיבת אלכסנדרוני, שבמסירות נפש היו מוכנים לעשות הכל כדי לא לוותר על קוצו של יוד בענייני הזהות והיהדות, ונלחמו כתף אל כתף יחד עם כולם כדי להשמיד ולחלות את הרוע, ובזכותם אנחנו כאן. הגבורה הזאת עוברת ללוחמים שלנו היום, כעת חיה, בגבורה עילאית, בסיפורים עליונים, על מה מסוגלים בני הדור שלנו להאיר בעולם ולגלות בעוצמת וגבורת הלחימה על הבית, על הזהות, על מי שאנחנו באמת, כדי שיתקלה לו הרוע מן העולם, ואנחנו נגביר הרבה אורה של תורה, אורה של חיים, אורה של שמחה בתוך העולם שאנחנו נמצאים בו היום. ואלה הם ימי החנוכה, וזה מה שמבשרים לנו הנרות. האור הגדול הזה שיוצא מנרות החנוכיה כדי להאיר את כל העולם. אנחנו נגיד שני פרקי תהילים בקצרה, ומי שברך לחיילים. שיר המעלות ממעמקים קראתיך אדוני, אדוני שמעה בקולי, תהיינה אוזניך קשובות לכל תחנוני, עם עוונות תשמוריה, אדוני מי יעמוד, כי עמך סליחה למען תברא, קיוויתי אדוני קיוותה נפשי ולדברו אוכלתי, נפשי לאדוני משומרים לבוקר, שומרים לבוקר, יחל ישראל אל אדוני, כי עם אדוני החסד והרבה עמו פדות, והוא יפדה את ישראל מכל עוונותיו. שיר למעלות אשא עיני להרים, מאין יבוא עזרי, עזרי מעם אדוני, עושה שמיים וארץ, אל יתן למות רגליך, אל ינום שומריך, הנה לא ינום ולא ישן, שומר ישראל, אדוני שומריך, אדוני צילך על יד ימינך, יומם השמש לא יקקה וירח מכל רע, ישמור את נפשך, אדוני ישמור צאתך ובואך, מעתה ועד עולם. מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב, הוא יברך את חיילי צבא הגנה לישראל וכוחות הביטחון העומדים על משמר ארצנו והר אלוהינו, מגבול הלבנון ועד מדבר מצרים ומן הים הגדול עד לבוא הערבה, ביבשה באוויר ובים. ייתן אדוני את אויבינו הקמים עלינו ניגפים לפניהם, הקדוש ברוך הוא ישמור ויציל את חיילינו מכל צרה וצוקה ומכל נגע ומחלה, וישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם, ידבר שונאינו תחתיהם, יעטרם בכתר ישועה ובעטרת ניצחון, ויקוים בהם הכתוב, כי אדוני אלוהיכם ההולך עמכם, להילחם לכם עם אויביכם, להושיע אתכם, ונאמר אמן. ובמותם ציוו לנו את החיים, את הדבר הפשוט הזה, שמורכב מהמון רגעים, רגילים לגמרי, וברובם אנחנו סתם טרודים מהמבחן, או החברים, או חשבון הבנק. במותם הם ציוו לנו את החיים, כי החיים בעלי ערך הם. לכל שנייה יש ערך, יש משמעות, עד כדי כך שאלפי אנשים שמעולם לא פגשנו ואף פעם לא הכרנו, הקריבו את חייהם, כדי שאנחנו נוכל להיות כאן, ברגע הזה, בשנייה הזאת, היום. כאן קודקוד עליון, ראינו מישהו יוצא בנמר הדרומי לפתח, חוזר חזרה, זה אתם? חיובי, כרגע מנופף לך עם דגל החטיבה מספר 1 ועם דגל המדינה מספר 1. איך האנשים קודקוד שליטה? מצוינים, רוח לחימה, דבקות במשימה, רוצים ומוכנים להילחם ומוכנים להתקדם עד הניצחון המפקד. תמסור לכל האנשים שלכם, אתם עושים עבודה חשובה, מצוינת, כולם מאחוריכם, ויש לכם כאן עיניים חדות מלמעלה מחיל האוויר, וכל צה"ל עובד כדי שתתקדמו, תצליחו עד הניצחון. תודה מפקד, אנחנו מרגישים את זה, העבודה עם חיל האוויר מדהימה, לא פחות, ועם כולם. בחצי הלילה ביום זה נזכור את חיילי פלוגת אלכסנדרוני אשר נפלו בקרב עקוב מדם למען המולדת.
מכל הקלויות נקבצו ובאו הלוחמים, ממרוקו, מתוניסיה, מתימן, ניצולי שואה וצברים, דתיים ושאינם דתיים, חברי אגודת ישראל, חברי המזרחי, חברי תנועת בני עקיבא ועזרא, בחורי ישיבת חברון וכל תורה בירושלים, יחד ישראל. בהתרגשות גדולה מהיכולת לאחוז בנשק, התאחדו ונלחמו להקמת מדינה לעם היהודי בארץ האבות. יחד יצאו לפעולות, יחד היו מתכנסים לתפילת קבלת השבת, יחד ישבו בסעודות שבת לשיר את שירת הארץ עם שירי קודש, יחד לחמו כתף אל כתף, ויחד נפלו בנר שני של חנוכה תש"ט. אנו יוצאים כעת למלחמת האור כנגד החושך. תחנות גולני כאן קודקוד. תחנות כלבנית כאן קודקוד. כאן קודקוד. כאן קודקוד. כאן קודקוד. זה נקודה מאוד מרגשת עבורי, שהלילה אנחנו נכנסים לעזה. כמו שהיינו חזקים עד כה, כך נמשיך להיות גם בשדה הקרב. אנו נשיב את כבודם של חברינו ואחינו הפצועים והחללים שלחמו בחירוף נפש. אנו לוקחים גורל אומתנו ועמנו בידינו. עודדו את נפשכם, אני סומך עליכם, פותח בכם ויודע שתעמדו בכל משימה. מתחייב להיות לצדכם בשדה הקרב, כתף אל כתף. עם ישראל מאחורינו, משימה לפנינו. עתידה של מדינת ישראל תלוי על כתפינו ועל כתפי חברינו באוויר, בים וביבשה. צריך איזשהו סיוע, אנחנו מעליך. אנחנו ערוכים, אנחנו נחושים ואנחנו ננצח. זוהי המשמרת שלנו, זה יהודנו. צאו להתקפה עד הניצחון. אין לנו ארץ אחרת. עכשיו תורנו להגן עליה. התקפה, טוב. מה ייחד את אותה פלוגה דתית? לא תמיד היה קל להיות חייל דתי בראשית המדינה. בעת שהותם בהר-טוב נתקלו לראשונה בבעיית כשרות. במשך שבוע לא היה להם אוכל כשר והם התקיימו על לחם ודג מלוח. כעבור שבוע הגיעה מירושלים מבשלת עם סירים ומוצרי מזון ובעיית הכשרות נפתרה. שמעון קוטנר מלוחמי הפלוגה מתאר. בלילות שבת אנו מקיימים קבלת שבת וסעודה שבת חגיגית ולוחמים רבים מהגדוד המצטרפים אלינו. אנשים חיפצו קצת יידישקייט וזיכרונות מהבית. ביום הכיפורים לוחמי הפלוגה נקראו לצאת לפעולה באמצע תפילות היום הקדוש ודרשו לקבל הוראה מרב. המפקדים לא התעצלו, הם שלחו ג'יפ לנתניה והביאו רב מבית הכנסת שהורה לנו לזרז את תפילתנו, לאכול ולהעלות את הרכבים. יחיאל אליאש מלוחמי הפלוגה סיפר שאחד הקרבות של הפלוגה הסתיים בליל שבת. כשהלוחמים חזרו לבסיס לאחר יממה של לחימה, קיבלו פקודה לשבת ולאכול, אך ביקשו לקבל קודם לכן את השבת ונעמדו לתפילה. אחד המפקדים עמד והתבונן במעשה בהתרגשות. הוא התחיל להזיל דמעות ואמר, לא תיארתי לעצמי שלאחר 24 שעות של קרב קשה, מסוגלים הבחורים להתפלל בהתלהבות ובשמחה כזאת. אין זו אלא פלוגת אלוקים. ומכאן קיבלנו את שמה של הפלוגה. 89 הנופלים לחמו אמנם בכיס פלוג'ה, אך מלחמתם הייתה למען ציון וירושלים. כמו שאמר דוב אהרון שנפל בקרב, אין מחיר יקר מדי כשנלחמים על ירושלים. אותם נופלים לא דמיינו את המציאות שאנו זוכים לה במדינת ישראל, ולא חלמו על מציאות החיים שלנו בירושלים. והיום, במבט קרוב רחוק, אנו יכולים לומר שאומנם הפסדנו בקרב, אך לא הפסדנו במערכה. במקום בו היה הקרב, במקום בו נפלו 89 לוחמים, שוכנת העיר הגדולה קריית גת. עם ישראל ממשיך בבניין הארץ, ממשיך לגדול, לפתח ולחיות בארצנו. ללא מילים, ללא תחושות, אין מנוס ממחשבות, יש פה קרע לא מוסבר, איך שרים כשלב נשבר. אני פה מול החדשות, לא מעכל את הדמעות,
אם אנחנו עם נבחר, איך נחרד גורל אכזר ואין תשובות, ערפל כבד נחת עכשיו. למי פונים? הנשמה פצועה בקרב. שמע ישראל אומרים יחדיו, עוד לא עבדה תקוותנו להיות חופשי בארצנו. שמע ישראל, כולנו עם אחד. עוד לא עבדה תקוותנו להיות חופשי בארצנו. שמע ישראל, כולנו עם אחד. אי אפשר לתאר במילים את הזוועות, הנפש פצועה, רק רצינו לרקוד, לא רוצים עוד לראות אמהות שבוכות. מה כבר ביקשנו? בשקט לחיות? אין לנו ארץ אחרת, גם אם האדמה פה בוערת. אז די לפילוג, די לשנאה, מסתכלים עלינו, מנצלים את החולשה. זה הזמן לאהוב, להפיץ את התקווה, להרים את הראש, לחייך חזרה, כי כולנו אחים, לא רק במלחמה. עם ישראל זה אותה משפחה, אנחנו ננצח, אין פה ספקות, בהיסטוריה ניצחנו בכל הקרבות, כל השונאים יאללה ביי. עם ישראל חי. את המילים האלה. אף פעם לא הייתי מספיק גדולה להגיד. עכשיו אני יותר גדולה ממך. מה אתה יודע? גדולה מספיק לנהוג, גדולה מספיק לטייל, ללמוד. עוד מעט מסיימת את התואר. שואלים אותי תמיד, כמה אחים יש לך? ואני מתלבטת. יש לי 2, היו לי 3. אח שלי הגדול הוא כבר לא. אתה כבר לא. איך להגיד את זה בלי לדמוע? איך בכלל אומרים דבר כזה? הלוואי שהייתי יכולה להסתכל לאנשים בעיניים, ליישר מבט ולומר אני גאה. אני זוכרת, לעולם לא אשכח. הלוואי שהייתי יכולה להסתכל לאמא בעיניים, לאבא. סתם לחזור מהטיול של אחרי הצבא ולומר שהתגעגעתי, כי לא הייתי ושאני שמחה לחזור. במקום להגיד שהתגעגעתי, בלי להודות, שכל פעם טיפסתי להר הכי גבוה, זה היה כדי לדבר איתך. להיות קרובה לשמיים, לספר לך איפה אני. ואיפה לעולם לא תהיה. ולבכות שכולם מצטלמים ולנגב מהר את הדמעות ולהגיד לכולם שסתם נכנס לי משהו לעין. אני אוהבת אותך, אני מחכה שתבוא, שתיתן לי להחזיק לדקה את הנשק. לספר לך שגם לי היה רובה, ולא, לא פחדתי. יצאתי לשטח כדי לשמור עליך, ובעיקר לשמור על כולם במקומך. אז תדע, יש אי שם מישהו שומר עליך. מישהו אוהב אותך נורא. יש אי שם. אז שוב צפירה, ומנגד אנשים מתכוננים ליומיים חופש. הלוואי שיכולתי להתקשר לאבא ולשאול מה שלמה, אבל אני יודעת שהוא בטח בים. זורק אבנים על המים, מתפלל שתחזור. הכבוד הגדול ביותר שאפשר להעניק לכל החללים הרבים שרוחם מהלכת עלינו היום, האלמונים האחרים, ולעמוד ענבים מולם, ולומר שקולם הביישני, המוקיע באלמתו, נשמע היטב מקצה הארץ ועד הקצה השני. שנשתדל בכל יכולתנו לבנות מעל השורשים שהם תחו במו גופם, באדמה הקשה, עץ יפה, בית נאה, חברה יפה ככל האפשר. קולם מחשף אותנו, לומר להם סליחה שהם שם ואנחנו כאן, ולנסות לזכור אותם, את פניהם, את גופם, את כאבם האחרון, את בגידת החיים, את תעלומת הכבוד, או את הפגז או המוקש, את כלילת השמיים ואת המילים הארוגות להפליא, שאומרים לפעמים בשמם לשווא. עם ישראל עבר הרבה טלטלות מאז היווסדו, ומאז הקים מדינה בארץ ישראל. הקדוש ברוך הוא ציווה אותם לשמור על עם ישראל, על ארץ ישראל ועל תורת ישראל, ואנו מחויבים בכך, ולכן אנו נלחמים למען המדינה.
לכן אנו יושבים פה היום יחד, ללמוד ולהיזכר בכל הגיבורים שלחמו את מלחמתנו ונפלו בשביל שאנחנו נשב פה בביטחון בארץ ישראל. חטיבה 460 כאן עד שננצח. קיבלתי כאן, תולדתי כאן, שלום כאן. חיל האוויר כאן. חטיבת החילוץ כאן. הגנת הגבולות כאן. יש כאן. ציר כאן, מרום כאן. צנחנים כאן. נחל כאן עד שננצח. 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 תודה באמת לתיכון גרוס ולמורה המדהימה ירדן על כל ההשקעה המרובה, גם כשככה היא בעצמה מגויסת. לפני שככה אני ככה אשתף אתכם באמת בסרטון של באמת לראות את הפנים של כל הנופלים, ולפני ככה הסרטון האחרון של שירת התקווה, אני רוצה רק שנייה להראות לכם שתי שקופיות, לשתף אתכם באמת בפרויקט מאוד מיוחד שאנחנו מקימים לזכר הנופלים. אז כמו שאתם יכולים לראות כאן, בעצם עיריית קריית גת ביחד עם רשות הניקוז, ואליהם הצטרפו ככה גורמים נוספים של קק"ל ומשרד מורשת וירושלים ורשות העתיקות ובאמת עוד חטיבת אלכסנדרוני, המון שותפים ככה בפרויקט המיוחד הזה. אנחנו בעצם מקימים שביל מורשת לזכר הנופלים, שבעזרת השם יצא מאזור תל לכיש, פחות או יותר מהמקום שבו הלוחמים יצאו לקרב, ויגיע עד לתל עירני, התל שבעצם למרגלותיו הם נפלו. היום על התל אין אפילו שלט שמספר את הסיפור שלהם, ממש ככה תל בודד. כמובן שבקריית גת, אני מתארת לעצמי שהמשפחות רובכם הייתם באנדרטה מאוד מרשימה של הנרות ואנדרטה של קבר האחים, אבל בתל בעצם אין כלום, ולכן באמת יזמנו פרויקט מיוחד של שביל טיול שאנחנו מקווים שיגיעו באמת אלפי מטיילים מכל הארץ ויטיילו ובאמת ישמעו וילמדו על המורשת המיוחדת של אותם לוחמים. אתם יכולים פה לראות מה שרואים כאן, זה תוכנית רעיונית שבעצם נבנתה, בנינו בעזרת אדריכלי נוף וככה אנשי מקצוע בתל. ברוך השם אנחנו מאוד מאוד מתקדמים בחלק של בתוכניות המפורטות בתל עצמו, וגם ככה ממש בשביל. זה פרויקט מאוד מאוד גדול, הוא דרש הרבה מאוד דברים, באמת כל מי שנחשף לפרויקט הזה באמת בשמחה רבה מצטרף ושותף. אז אמנם אני מאמינה שזה ייקח עוד קצת זמן, אבל באמת בעזרת השם אנחנו מקווים שתוכלו להגיע ממש בקרוב. זה חלק מהדמיות שאתם יכולים לראות של איך שהתל באמת ייראה, ואנחנו מקווים שתוכלו ככה באמת, שהקדוש ברוך הוא יסייע לנו להצליח בפרויקט הזה, לקבל את כל התקציבים, ובאמת נוכל להזמין אתכם לראות בפרויקט ההנצחה המיוחד הזה. אני אשתף עכשיו באמת בתמונות של כולם. ברקע של השיר בעצם יהיה, אתם תוכלו לראות את רק דקונת. נצח עם ישראל, מבשר תקוות חדשות. שנייה, סליחה, שתפת עכשיו.
ואני מאמינה ומתפללת שיביא איתו רק בשורות טובות. חסויף זרועי הקודשך וקורב קיץ הישוע נקוים נקמס דם עבודך מיום הרשו חסויף זרועי הקודשך וקורב קיץ הישוע נקוים נקמס דם עבודך מיום הרשו כי יורך עולנו הישוע ואין קץ לימי הרמה בחיי אדמו"ר בצל צלמון הוקים לנו רוי ישיבו כי יורך עולנו הישוע ואין קץ לימי הרמה בחיי אדמו"ר בצל צלמון הוקים לנו רוי ישיבו אנחנו נשתף עכשיו בשירת התקווה, ובסוף מי שבאמת ירצה, אנחנו נפתח כאן את הרמקולים, ויוכלו ככה באמת, מי שרוצה לשתף, לספר או על הקרוב משפחה שלו, או ככה באמת לשאול שאלות, אז אפשר בשמחה. אז תודה לכולם שבאמת נזכה
עם המון המון בשורות טובות. מוזמנים ככה באמת, אלי תאפשר לנו לפתוח רמקולים, ואם מישהו רוצה לספר משהו, לשתף או לשאול, אז אפשר בשמחה. זהבה, את יכולה לפתוח מיקרופון. היי, שלום, חנוכה שמח לכולם. אתם שומעים אותי? שומעים מצוין. אוקיי, היי. שלום לכולם. אני זהבה קריגר. אבא שלי שלמה רוזנברג, הוא היה בקרב הזה, בפלוגת אלוקים. אני הבת שלו, כמו אמרתי, והוא היה לקחת, הוא ישב בשבי אצל נאסר בזמן הזה. הוא ניצח? הוא נפל בשבי, אני אעזור לך זה, אבל זה בסדר, הוא נפל בשבי. אני יודעת, אני מדברת הרבה אנשים. Tell in English and we will translate it. You want to tell in English? Okay, thank you. So anyway, first of all, אביטל, את עשית משהו הערב מאוד מאוד מושלם. Very, very nice. So I just want to say something, that my father was one of from Plugat Elokim that night when they went into battle. My father was in the Dud Gimel, where everybody got killed. My father got wounded, and then he was taken to be hostage by Nasser. The second night of Hanukkah, my father was taken into Shevi by Nasser. So my heart now goes out to all the Chutfim here now in Gaza, and I try to do my best to feed them. I'm sending food, I'm making in my kitchen chalot, and I'm cooking, and I'm doing whatever I can. My husband goes down to the bases. I have such a kasher with all these chayalim, and I feel like I have my purpose here in life to help everybody here in the tzava now. And b'schut nishmas my father Shlomo Rosenberg, who said, b'shevi. So I just wanted to share that with everybody, because everybody, the 89 that got killed that night, but nobody knows about my father that was held hostage that night. So I just wanted to share with you. Thank you. תודה. את רוצה לתרגם, או שאני אתרגם? עדיף שאתה. תודה זהבה, אני בכיתי איתך. אז זהבה מספרת לנו על אבא שלה שהיה בפלוגה ג', הם נכנסו לקרב, הוא נפצע, הוא נלקח לשבי של נאסר, הוא היה תקופה די ארוכה שם, ועכשיו יחד עם בעלה, היא מבשלת עבור החיילים שלנו, היא בקשר עם כל הגדודים שנמצאים עכשיו בעזה, היא תומכת בהם, והיא רוצה שכולם יזכרו גם את אבא שלה. תזכירי את השם שלו, זהבה? שלמה רוזנברג. שלמה רוזנברג הוא מהיחידים שניצלו, היחיד בעצם שניצל מאותה החצר האחרונה. בעצם בחצר האחרונה שהתכווצו רוב חיילי הפלוגה, בעצם הם ממש התבקשו להוציא את הרימונים, ממש לפתוח נצרות. אחד, זלמן דובין, שממש ניצל מהשואה, ניצל מבוכלוולד, שרד את המחנה הזה, הוא באמת לקח את הרימון, ברח, התחבא בחציר וניצל, אבל בעצם היחיד ממש מהרגעים האחרונים של אותה חצר זה אבא של זהבה, שלמה. היה שם מין גומחה בתוך החצר, ושלמה רוזנברג ועוד אחד התחבאו בתוך הגומחה. שהגיעו החיילים, הם ממש טבחו שם בכולם, אז באמת הם ביקשו מהם לצאת. הראשון שיצא הרים ידיים ונורא. שלמה יצא, הרים ידיים, ובאמת ירו בו, אבל הוא נפגע, והוא רק נפגע, וברוך השם נשאר חי. ואז לקחו אותו לשבי, הוא ממש תוך כדי שלוקחים אותו לשבי, הוא חובש את עצמו, ממש הוא מתאר ככה שהוא חובש את עצמו, וכמה קצינים ממש הגנו עליו מפני ההמון הזועם מהכפר,
ובאמת כמו שזהבה סיפרה, הוא היה בשבי באמת בתנאים לא פשוטים. בימים כאלה אנחנו קצת יותר באמת מצליחים אולי להבין מה זה תנאי שבי, ובאמת אחרי 9 שבועות בשבי הוא באמת משתחרר, ובמשך השנים הוא ממש ככה כמעט ולא סיפר, נכון זהבה? כמעט ולא דיבר? לא, הוא לא דיבר על זה עד שהוא הגיע לגיל 70, כשהוא היה כבר חולה עם משהו, ואמא אומרת שזה היה, מה שהוא קיבל זה היה מאז, ומשהו שנקרא מייסטיניה גרביס, זה על הנרבס, השרירים, nerves, וזה יצא אז, so הוא לא סיפר את זה לפני 15 שנה רק, ובגלל זה אני אפילו לא מדברת עברית טוב, כי אבא שלי לא רצה לדבר בעברית בבית. ההורים שלי התחתנו בארץ בפתח תקווה ב-56, וב-59 הם עזבו את הארץ, וגם אמא שלי סיפרה לבעלי, לא לי, כל לילה הוא הלך לישון והוא צעק, היה לו חלומות, bad nightmares, אבל כשהם באו לאמריקה הוא נפסק לבכות בלילה. זה היה, אני חושבת על התפוחים עכשיו שיושבים פה בעזה, ואני I don't know what's going to be with them. I just don't know. They're never going to come out from it. תודה זהבה על השיתוף. תודה רבה. יש עוד מישהו אולי שרוצה לשאול, לשתף? נראה לי שאני נכון, רוצה הזו שיקטום או שיסמל לנו? מי שרוצה יכול לפתוח את המיקרופון אצלו. ג'רמי, אני רואה מישהו בשם ג'רמי. לא, אז לא שומעים אם אתה מנסה. אתה צריך רק לפתוח את המיקרופון. You can open your microphone. בסדר, עכשיו זה פועל, סליחה. אז היה כתוב שאני צריך לבקש את האפשרות לדבר, אז קודם כל אני מצטער לעברית שלי, אני מתקשר משוויץ. אני פה בשם בנימין פרח שנפל, ואחותי אני רואה נמצאת גם מלונדון, וגם בדודה שלי מחיפה, אז יש חלק מהמשפחת פרח שפה. אני קודם כל תודה רבה לכולכם, זו פעם ראשונה שמשוויץ אני יכול להשתתף ולשמוע מה קורה ולראות מה קרה. אני שומע המון דברים שיהיה סרט, שיהיו המון דברים שעשיתם, כל העבודה שאני ראיתי שהראית לנו עכשיו הערב, תודה רבה, זה מאוד מכובד וזה יפה לדעת שיש כזה דבר. פעם הבאה שאני יבוא לארץ אני מקווה שיש שלום, אז נוכל לראות את כל זה, אבל בינתיים רציתי רק לדעת יותר על מה יש, דיברת על סרט, דיברת על כמה דברים, איפה אפשר למצוא את זה, האם יש דברים באנגלית או בשפות או עם תרגומים, זה ממש חשוב, אני חושב גם לדור הבא, לדור שבחול, להבין מה קורה, מה היה, ובחנוכה במיוחד, כשאנשים עושים חגיגות לחנוכה, אולי לנר השני, זה גם יתאים להבין מה קרה בישראל אז, במלחמת השחרור, אז רק שאלות לכם, אבל גם תודה רבה לכם וחג שמח. כן, תודה רבה, אתה מדבר גם מצוין, וגם ככה באמת אני נשמח שתגיע גם לארץ, אז להיפגש. אז אני אגיד שבאמת יש במשך השנים הייתה הנצחה של עמותת אלכסנדרוני, ביחד עם עיריית קריית גת, גם האנדרטאות שקמו, ומדי שנה יש טקס באמת מאוד משמעותי, כמו שראית היום ככה בזום, אז יש כל שנה
כשהיה 70 שנה לקרב, אז עשינו כנס מאוד גדול בקריית גת. את הכנס הזה, דרך אגב, אתה יכול לראות גם ביוטיוב. אתה יכול לראות אותו, זה שני חלקים שאפשר לראות ממש את כולו, זה ככה הרבה סרטונים שעשינו, וכנס ככה משמעותי. עוד דבר, יש דף פייסבוק של פלוגת האלוקים, שאפשר להיכנס, גם בפייסבוק אפשר ככה לרדת, לגלול למטה. במשך השנים ככה העליתי המון חומרים ודברים, גם על הנופלים, ובכלל ככה על כל ההנצחה. יש את הסרט, שכרגע הסרט הוא לא נמצא ביוטיוב, אבל תיצור איתי ככה קשר, אני גם אכתוב את המספר שלי, אני מתארת לעצמי שיש לך, אבל באמת יש גם תרגום לאנגלית, ואפשר ככה להיות איתי בקשר, ולראות, אני באמת מעבירה אותו גם במוסדות, בכל הארץ, גם בקהילות, וזה ככה מה שמאפשר את המשך מפעל ההנצחה, וכמו שאמרתי, אנחנו עובדים מאוד מאוד קשה על המסלול מורשת, ותקווה שבהמשך גם יהיה ספר, ויש עוד הרבה ככה חלומות ורצון לעשות עוד הרבה דברים, זה בהמשך, וכמובן לכל המשפחות יש את הקבוצת וואטסאפ שאני משתדלת לעדכן בה ככה תמיד. זה ככה בגדול. אבל באמת, if you want to get more information, you can get it also in Facebook and also the YouTube platform. If you want, I will send you. It would be great if you could actually put it in the list here. I will right now place in the chat everything that we have in our Facebook list. Thank you very much. Much appreciated. No problem at all. It's my pleasure. יונה רוצה, אלי, אתה יכול ליונה? אתם מוזמנים לפתוח את המיקרופון. פתחתי. אני יונה מעמותת אלכסנדרוני. אביטל, אני רוצה להגיד לך שהיום ראיתי איך את מצאת את השילוב שאנחנו כל הזמן מחפשים לשלב בין התקופה הנוכחית לבין דור תש"ח, את שרשרת הדורות שאנחנו כל הזמן מדברים עליה, ואת היום מצאת את השילוב המופלא בין העבר להווה וכמובן לעתיד. אז אנחנו לא צריכים להסתכל יותר במטרות העמותה, אלא מספיק להסתכל על מה שאת עושה, ולהבין מזה איך כולנו צריכים לנהוג. יישר כוח. תודה יונה, ובאמת אני לא יודעת אם יש עוד עמותות כאלה מיוחדות, אני אגיד לכם על מילה על עמותת אלכסנדרוני שבאמת אוחדה, עמותת אלכסנדרוני תש"ח אוחדה עם עמותת אלכסנדרוני של עכשיו, ובאמת שילוב מאוד מאוד מיוחד, ואני לא חושבת שיש עמותה כזו שהקימה באמת בכל הארץ, יש בכל מקום, בנתניה ובכל מקום, בכל מקום שהיה קרב, יש באמת העמותה דואגת גם לאנדרטה שהוקמה בעבר כבר, וגם לטקסים שבאמת מדי שנה. גם את זה יונה, באמת אנחנו אולי נראה איך מחברים כאן גם את המשפחות, שלחתי גם בעבר אפשרות להצטרף לעמותה, אז באמת אתם יכולים להיות שותפים ולראות באמת את כל הטקסים שהעמותה הזו מארגנת, באמת מיוחד. תודה יונה. עוד מישהו? חושב שחנה רוצה לדבר משהו. אתם מוזמנים לפתוח מיקרופון, אין שום בעיה. עכשיו זה פתוח? כן. רציתי להגיד לך תודה אביטל, זה מאילן ואני, הוא גם פה והוא לא אוהב לדבר. תודה על הטקס, זה מאוד קשה וזה מרגש, אבל זה קשה שחמי נפטר לפני כמה חודשים וזהו, זה נגמר הדור הזה אין שרידים מהפלוגה, וזה טוב שאת ממשיכה עם כל הטקס ושאנשים יזכרו, כי זה חלק מההיסטוריה של המדינה, ועכשיו עם המלחמה אז זה מזכיר לנו כמה זה חשוב לזכור את העבר, את כל מה שהיה במלחמות ישראל בעבר. אז תודה רבה. אביטל. תודה לך, אני רק חייבת להגיד שבאמת התודות כמו שראיתם, זה גם לתיכון גרוס ועל כל ההשקעה, זה באמת הרבה מגיע לכולם, לעירייה, לתיכון, כן, אבל את מארגנת את הכל, אז מגיע לך. אז תודה, ושמחה שזכיתי, אני באמת אגיד שאני, פשוט אין לי מילים כאילו לבטא את החוסר הגדול שיש לי, מאז הפטירה של שמעון ובהלוויה של שמעון,
הגעתי ככה מאמצע, שמעתי על זה בטיול משפחתי, ובאמת עזבתי הכל והגעתי, ומישהו שאל אותי איך אני קשורה, הוא ראה ככה מישהי צעירה, אז ככה בדמעות אמרתי לו, הוא חבר שלי. עכשיו אני באמת לא יכולה, הוא הסתכל ככה באמת אני לא יכולה לתאר את הקשר באמת המיוחד שהיה לי עם שמעון, ממש עם ממרום גילו, תמיד היה ככה מעודד ומחזק ונותן את העצות, היה מעורב בכל דבר בהנצחה, בכל טקס, מרים טלפון, לראות מה קורה. כמובן שבידע וכל תמונה וכל, ובאמת אני לא יכולה לתאר, זה באמת קשה לי מאוד, ובאמת אני חושבת שכל המפעל ההנצחה הזה גם באמת יש לו חלק גדול מאוד. תודה. כן, אבל זה מרגש, זה פשוט ממש נעים לכל המשפחה. אז תודה. בשם המשפחה. It was recorded, yes, all the text is recorded. ברשותכם, אני גם רוצה כמה מילים. אני לראשונה משתתפת בטקס, אני מתנדבת בעמותה של יוצאי אזור שהיה פעם בצ'כיה, אזור שנקרא קרפטים, קרפטרוס, ואני הנצחתי את חללי מלחמת השחרור שהיו ילידי האזור, וכך בעצם הגעתי לאביטל, שקרוב משפחתה פרידמן, יששכר דוב, הוא אחד מהאנשים שהנצחנו, והשני הוא משפחת יעקובוביץ', ועכשיו שאני ככה איתכם בפורום רחב יותר, אני שואלת את עצמי אם לא פספסתי, אם לא נשכח איזשהו שם, אם יש ביניכם כאלה שיודעים שהיו עוד יוצאי האזור הזה, אני אודה לכם וארצה לשמוע. האמת היא שתכננתי השנה להגיע לטקס בפועל, לראשונה, כי יש לנו בקריית גת, קהילה מאוד, מאוד מאוחדת, מאוד פעילה, אבל נסיבות הזמן והמקום יצרו את הטקס הזה בפורמט הזה, אז באמת יישר כוח אביטל, זה כל כך לא מובן מאליו לעשות פעולת הנצחה ולהזכיר. אנחנו עכשיו מבינים, אולי גם הדור הצעיר יותר מבין כמה זה חשוב ומה המחיר שהמשפחות שילמו. היום הימים האלה מחדדים לנו את תחושת הכאב ואת הצורך והחובה עלינו לזכור ובאמת לא לשכוח. אז באמת יישר כוח. אם יש מישהו באמת שעוד שייך לאזור הזה, אז אני אשמח אם תוכלו לעדכן את אביטל ודרכה אליי. תודה. איתנו קשר עם העמותה דרך אביטל, נדמה לי יש עוד חללים יוצאי האזור שהיו באלכסנדרוני, זה בוודאות אני יודעת, אבל בקרב הזה של הפלוגה האלוהית אני יודעת על 2. יונה, לא שומעים אותך, אבל אני באמת, אני אשלח גם הודעה למשפחות, ואני אבדוק אם יש עוד מישהו. אוקיי, תודה אביטל. עוד מישהו רוצה? תודה רבה מאוד על זה, אנחנו כאן מברזיל. אני חושב, אם אני לא טועה, שאת קיבלת משהו מאיתנו עם הרב אריאל אנטבי, לא? מבית חב"ד התיירים. אני לא שומעת אותך מספיק טוב. אם אני לא טועה, את קיבלת משהו מבית חב"ד של הטיילים. לא שזכור לי, אולי תזכיר לי, אבל אולי אני לא זוכרת. מברזיל. כבר לא זוכרת, אבל באמת אני מדברת עם המון אנשים, אז זה לא... בעלך הוא עכשיו בעזה גם כן, לא? לוחם? לא. המשפחה יש לי בעזה, אבל לא בעלי. טוב, אבל מאוד שכוח לך על כל מה שעשיתי. אנחנו כאן בברזיל ממשיכים, אני עם השם של דוד סבא שלי, מתתיהו פישר, יש גם כן בן דוד שלי מוטי, שעכשיו הוא בעזה, הוא שנתן לנו את האפשרות עם הזום הזה, ושיהיה לכם רק דברים טובים. חנוכה, הוא נפטר ביום שני, בלילה שני של חנוכה, שזה יורצייט שלו בשבת, בעזרת השם. אנחנו ממשיכים, אני ממשיך, וכל המשפחה, יש אחד מאיתנו שיש לו את השם שלו, מתתיהו, אני אחד מאיתם, ברוך השם, וזה שחנוכה, שאנחנו מנצחים, מנצח על כל הקליפות ועל כל הבעיות של הגלות, ובעזרת השם ניפגש בירושלים ביחד
וממש תודה, תודה לך שנתנו את האפשרות לראות את זה, בגלל שכאן בברזיל אין לנו את האפשרות להיות ביחד בזום, זה משהו מאוד מרגש לנו. תודה רבה מאוד. תודה, תודה. אביטל? כן. את שומעת? שומעים, כן, שומעים. כן, כן. אני יכולה לספר שאבא שלי הצליח להימלט מהמלכודת הזאת, ורץ כמה קילומטר בוואדי מלא בצברים, עד שהוא חבר לכוחות שלנו. בזכות זה אני התחתנתי בנר שני של חנוכה, נולדתי שנה אחרי זה בכסלו, ואחר כך התחתנתי גם בכסלו. ההורים שלי מאוד היו עצובים תמיד, בגלל שהסיפור הזה לא זכה להד הזה. אבא שלי נסע איתו סוג של אלבון, וזה חלחל עמוק גם בנו, בילדים. אנחנו ראינו בו גיבור, ובאנשים של הפלוגה שלו גיבורים, אבל בציבוריות זה לא נתפס כמשהו לא סיפרו את זה, זה נקבר כאילו מתחת לכל מיני הסתרות או דברים מהסוג הזה. אני זוכרת שאמא שלי עד יומה האחרון הייתה בוחנת אנשים בציונות, אם הם יודעים מה זה המקום הזה שבו קרה מה שקרה בקריית גת. וברוך השם, במשפחה שלנו זה מורשת קרב, וכל הילדים הנכדים שעכשיו הם בצבא ביחידות מובחרות, הם כולם לקחו לעצמם כפרויקט במורשת קרב שכל אחד צריך להעביר, לספר את הסיפור של פלוגת האלוהים. ובאמת אני חושבת שזה בזכותך שזה קיבל את המימד הנכון המתאים לו, וממש אי אפשר להעריך כמה חשובה וכמה צודקת העבודה שלך והמאמצים שלך. באמת יישר כוח, השם יברך אותך ויתן לך כל טוב. אמן, אמן, תודה, זכיתי להיות ביחד עם רבים, תודה. עוד מישהו שרוצה? טוב, ככה, באמת אם אין עוד מישהו אפשר גם בשמחה, אבל אני באמת אגיד שבאמת יש משהו מיוחד בזום, שהצלחנו ככה, הצליחו להתקבץ גם אנשים שבדרך כלל לא יכולים להגיע, כמו שראינו מכמה ארצות, ובאמת שנשמע בשורות טובות, שורות, נחמות, שהחיילים שלנו יצליחו ככה באמת להביא את הביטחון, שנצליח באמת לחגוג ולשמוח. אגב, יש לי תמונה של אבא שלי ליד השלט לאל עריש. כן, זה בקרבות, כן. הם הגיעו לשם. נכון, נכון. כן. הנה, אני רואה שעוד מישהו רוצה, מוטי רוצה לדבר. מוטי, אפשר לפתוח את המיקרופון. כן. הייתי רוצה להגיד שתי מילים, שההיסטוריה חוזרת על עצמה כל השנים, ממחדל למחדל, לצערי הרב. כמו שאת פתחת את המחדל הזה, שכל כך הרבה חיילים נהרגו, אם ניקח 89 אנשים שנהרגו בלילה אחד, זה כמעט כמות החיילים שנהרגו ב-60 יום בעזה, בתקופה שלנו עכשיו, בגלל מחדלים, וגם מלחמת כיפור. אני דיברתי השבוע עם יהודי מבוגר, הוא סיפר לי שהוא היה מילואימניק בתעלה, הוא ראה את המצרים, חוצים את התעלה עד איזה אי באמצע התעלה, עם אסירות קומי, עולים על האי הקטן הזה עם הנשקים שלהם, מניפים אותם כלפי מעלה וצועקים, אללהו אכבר, אללהו אכבר. בא לפה מח"ט של הגזרה, אמר לו, מפקד, תראה מה עושים פה. אז הוא אומר, מילואימניק, אתה לא יודע מה אנחנו גם יודעים את זה, זה יהיה בסדר, אל תדאג. אל תדאג, אל תדאג. נהרגו 2,200 חיילים במלחמת כיפור. הקדוש ברוך הוא ירחם עלינו וייתן לנו מנהיגים יותר טובים אחרי המלחמה הזאת, בעזרת השם. ואנחנו לא נשכח את הסיפור הזה, ואני מאוד מאוד
מעריך את מה שאת עשית למען הפרסום של הסיפור הזה, כי בלעדייך לא הייתי יודע מזה שום דבר. יש לי מקרוב משפחה, זה היה בן דוד של אבא שלי שקראו לו מאיר וולף שנהרג בקרב הזה, ובלי הסיפור שלך לא יודע בכלל שום דבר על הסיפור הזה, אז אני ממש מודה לך, ושנמשיך בעזרת השם בבשורות טובות. אמן. אמן, אמן. יופי. אז באמת תודה לכולם. אפשר תמיד גם לכתוב ולהוסיף. אנשים גם שככה רוצים לספר על הקרוב שלהם, אז אני מזמינה גם בפייסבוק, אני יודעת שחלקם זה פחות נוח, אבל אפשר גם לכתוב ולשתף תמיד. אז בשורות טובות לכולם. אמן, שקוח גדול. חנוכה שמח, תודה רבה. תודה רבה וחנוכה שמח. תודה רבה אביטל. תודה רבה. שמחה. תודה רבה לכם, גרויסש כוח. רק חנוכה שמח. פרייליך חנוכה. ממש תודה רבה לכולכם. חנוכה שמח. פרייליך חנוכה לכולם, שיהיה רק אורות. אמן. חג שמח.